יאב, נראה לי שאנחנו יכולים להתחיל. כן, אני מסכימה. אז שלום לכולם, לכל מי שהתחבר והשקיע מזמנו. שמי... רגע, נכנס אם אפשר לשים על מיוט רגע. תודה. שמי יהב, אני מארגון 15 דקות, מארגון ייצוג צרכני התחבורה הציבורית בישראל. ורגע לפני שתמי גם כן מתוכנית אב לתחבורה תציג את עצמה ואת מטרת המפגש, אז אני רגע אחבר את מי שנמצא כאן, שבעצם הגענו לשיתוף ציבור הזה מתוך איזשהו תהליך מיפוי שעשינו על צומת רמות, ובעצם מה שקורה שם וחוויות בעיקר סביב התחנות והתנאים הפיזיים, ובעצם משם עלה איזשהו אולי חוסר ודאות של חלק מהתושבים או העוברים בצומת כלפי מה שקורה שם ומה שמתוכנן, ומכאן נולד המקום להציג בעצם את התוכנית של מסוף הארזים שבימים אלו נבנית בצמוד לאזור הזה, בתוך בעצם מתוך מקום של להציג לכם וקצת לתת ודאות, וגם כמובן לשמוע במה שאפשר את דעתכם של התושבים ומי שמשתמשים שם. אז זהו, אז אני אגיד שבחלק הראשון באמת ערן ויניב שנמצאים איתנו כאן יציגו ברמת התוכנית, ואחרי זה בחלק השני של המפגש אנחנו בעצם נשאיר מקום לשאלות והתייחסויות. כמובן שאם יש דברים מהותיים שעולים תוך כדי אז מוזמנים, ואני אכתוב עכשיו גם כן בצ'אט שאין בעיה גם לכתוב שאלות והתייחסויות תוך כדי שיהיה בצ'אט, כדי שדברים יוכלו לקבל יחס בהמשך. אז זהו, תמי, אני מעבירה לך את הבמה. ולגבי ההקלטה, כן, אנחנו מקליטים בשביל שזה יוכל להיות זמין גם בהמשך. תודה. תודה יאב. אז אני תמי, מנהלת מחלקת קשרי קהילה של צוות תוכנית אב תחבורה ירושלים, ואנחנו מקיימים את המפגש הזה, כמו שאמרה יאב, לבקשת יאב וארגון 15 דקות, גם זה עלה כאיזושהי בקשה אחרי פגישות תאום שלנו איתם. איתי מהצוות תוכנית אב יש לנו כאן את ערן רביד שהוא מנהל אגף התכנון בחטיבת התחבורה הציבורית, ואת יניב מקדוסי שהוא מנהל מחלקה של מתקני תחץ. הם שניהם יציגו לכם את המצגת, כל אחד את החלק הרלוונטי לו. קצת ככה תאום ציפיות לקראת ההצגה. בעצם המטרה של המצגה הזאת היא קודם כל להציג לכם את המסוף נושאים שנבנה בימים אלו, בעיקר בהיבטים קצת של המבנה הפיזי שלו, קצת של השירותים שהולכים להיות בו. הדבר השני שאנחנו נציג זה גם את העקרונות התפעוליים ואת הרעיון שעומד מאחורי המסוף הזה, שזה בעצם מעין מסוף נושאים מאוד משמעותי, הייתי אומרת אפילו סוג של תחנה מרכזית זוטה, שאמור לשרת את תושבי צפון העיר. חשוב לציין שבכל ההיבט של התפעול של הקווים של המסוף, זה עדיין אנחנו בשלבים ראשוניים, ולכן מה שערן יציג זה שלבים יחסית ראשוניים של התכנון. לגבי המבנה של המתקן ושירותים בו, הדברים הם מאוד מאוד מתקדמים. אז זה פחות או יותר התמונה. יש איתנו כמובן גם את המתכננים שלכם של מנהל רמות, גם את יונתן וגם את זוהר. זהו זה, אז כמו שאמרה יאב, אנחנו נשמח אם נוכל לשמור על רצף של הצגה, ואחרי זה אנחנו כמובן נענה לשאלות. אז בבקשה ערן. טוב, נעים מאוד, אני בהמשך להקדמות שנעשו, אני פשוט
לחתור ישר לעניינים, רק שהשקופית המצגת שלי לא זזה. שנייה. משהו פה נתקע. רן, אם אתה רוצה שאני אשתף עם שזה בעיה, לא, הנה. לא, זה זז, פשוט, לא יודע, היה כנראה גליץ'. אוקיי, אז קודם כל בואו נציין מה המיקום. במרחב של... אנחנו רואים רק את השקף הראשון, שקופית ראשונה. אצלכם זה לא זז? אצלי זה זז. ערן, כשתעשה שיתוף, תעשה שיתוף של המצגת בהצגה. לפעמים זה עוזר לעשות סטופ שייר ואז לשתף כאילו שוב אחרי שזה מתחיל לזוז, כי יכול להיות שבשיתוף זה עדיין נשאר על המקובע, כי מקודם זה לא זז לך. תקשיב לכל העצות, אתם רואים עכשיו את המצגת? זה עדיין לא במצב הצגה. כן, רואים. עכשיו עברתי למצב הצגה, אתם רואים? לא, אנחנו לא רואים את מצב ההצגה, אנחנו רואים את המצב הרגיל של הפאורפוינט. טוב, אז אני פשוט אשאר במצב הזה, אני לא יודע למה זה לא עובד, בסדר? טוב, אז בואו נתחיל בעצם עם המיקום של המסוף כדי לייצר שפה משותפת לכולם. אז בעצם אנחנו מדברים על צומת רמות, יש לו כינוי גם 4-9, זה בעצם שטח כלוא בין כבישים ראשיים שנמצאים ממש בסמוך לכניסה לשכונת רמות. אז יש לנו את הציר של שדרות גולדה מאיר, ציר צפון דרום, מזרח אליו יש את דרך בגין, ובעצם המסוף הוא שטח כלוא בין שני הצירים האלה, כאשר מצפון יש את ההמשך של יגאל ידין שמתחבר לשדרות גולדה, וגם מייצר גישה מכיוון בגין, מי שמגיע מצפון לכיוון גולדה מאיר, אז זה הציר הצפוני, ומדרום בעצם יש את הציר שמכונה כביש 9 בשפה מקצועית, אבל זה בעצם החיבור, ההמשך של יגאל ידין לכיוון בעצם מנהרת הארזים לכיוון כביש 1. בסדר? בפועל זה כביש 1 הבין עירוני, ובעצם המתקן הזה, המסוף, הוא נמצא בדיוק בשטח האדום שמסומן בין ארבעת הצירים הללו. בתצלום מצד שמאל ניתן, זה זווית אחרת, אני חייב לציין, אל תנסו להתאים, זה זווית שונה, אבל ניתן ממש לראות את השטח עוד בזמן יותר ראשוני של העבודות שלו, כאשר העיגול הזה פה שרואים בתוך השטח זה רמפה, בעצם הירידה למי שנוסע על גולדה לכיוון רמות, אז ממש לפני הכניסה לרמות יש ירידה לכביש לכיוון תל אביב, אז זה בעצם הלולה הזאת. הלולה הזאת הולכת להישאר, היא לא משתנה, פשוט המסוף יהיה ממש בתוכה, בסדר? אז זה המיקום של המסוף. בואו נדבר מה מטרת המסוף, בסדר? לפני שאנחנו ניכנס לעוד פרטים. אז בראש ובראשונה המטרה העיקרית של המסוף זה לשפר חוויית הנוסע בשירות הבינעירוני בתחבורה הציבורית באזור צפון ירושלים. איך בעצם אנחנו מתכננים לעשות את זה? אנחנו מעוניינים לצמצם את הפעילות של הקווים הבינעירוניים שפועלים מתחנות אוטובוס ברחוב בסביבה הזאת, גם בצומת רמות עצמה וגם באזור הר חוצבים, ובעצם להעביר אותם לתוך מסוף מסודר עם רציפים ושטח שממש מעוגן עבור המטרה הזאת. המטרה השנייה בעצם, או שאנחנו יכולים להשיג, זה בעצם להפחית את העומסים
של האוטובוסים בתחנות האלה, בעיקר בצומת רמות, שזה אחת מהבעיות המוכרות, צומת רמות, אנחנו יודעים שיש שם בעיה מאוד משמעותית, ובעצם המסוף זה אחד מהאמצעים לנסות לצמצם את הבעיה בכך שנעביר חלק מהפעילות לתוך המסוף, לא את הכל, בעיקר קווים בין עירוניים, ועוד מעט אני אציין איזה קווים בין עירוניים ככל הנראה יופעלו מהמסוף, וכמובן המסוף בתור אותו מתקן מאוד מתקדם יוכל לתת חוויית שירות הרבה יותר משופר בכל מה שקשור לשירותים לנוסע, ויניב עוד מעט יפרט על הדבר הזה. עוד נקודה מאוד חשובה, במועדים מיוחדים, בחגים ומועדים מיוחדים, היקף הפעילות של התחבורה הציבורית הוא הרבה יותר משמעותי, זה סוג של פיק משמעותי, והמסוף הזה הוא בין יתר או בין שלל פתרונות שאנחנו מציעים, הוא אמור לבוא ולעזור לנו לתת שירות גם באירועים מהסוג הזה. אז בואו נדבר קצת על התחולה של הפרויקט, ואחרי זה נחזור על איזה שירות יפעל, גם על הדרגי גישה ואיזה שירות יפעל. אז יניב. היי, ערב טוב, אני יניב, אני אחראי מתקני תשתית בצוות תוכנית אב לתחבורה, ובהקשר של השיחה הזאת אני אחראי גם על המתקן הזה, אנחנו מקבלים אותו בימים האלה מחברת מוריה שמבצעת אותו. קודם כל צריך להבין מה המבנה הזה מכיל. יש כאן 4 אלמנטים, למעשה מה שניים מתוכם באמת רלוונטיים, ואחד הוא האלמנט העיקרי שרלוונטי. מה שאתם רואים פה בסגול זה חניון אוטובוסים ומבנה משרדים. מבנה משרדים משרת את מפעילי התחבורה הציבורית ואת חברת הניהול של הפרויקט כולו. מבנה 2 שזה הרמפה זה פחות רלוונטי, זה מבנה תחבורתי, זה יותר רלוונטי לקבלן. מבנה 3 זה מסוף הנוסעים, מסוף נוסעים זה שם מקצועי לתחנה מרכזית. כמו שערן תכף הסביר עד עכשיו וגם תכף יסביר בהמשך, המיקום של המתקן התחבורתי הזה והתפקיד התחבורתי שלו הם מאוד משמעותיים בכל צפון ירושלים, הגבירו את כל האפשרות לעשות שירות בכל צפון ירושלים, וכמו שאתם מכירים את כל התחנות המרכזיות האחרות, או דומות להם, יש שורה של רציפי שיניים, ותכף אנחנו גם נראה דוגמאות של זה. חניון האוטובוסים הוא חניון ירוק, יש לו גג, אתם רואים, אפשר לראות בהדמיה, לא, תכף נראה את ההדמיה, אבל אפשר לראות פה בסרטוט, את הקורות האנכיות, למעשה אלה קורות גנניות, מהמילה גן, גינה, על גבי הקורות האלה הן קורות בצורת חטא שפונה כלפי מעלה, ממולאות בחמרה, ונטועים בהם שיחים קטנים, שיחים נמוכים ופרחים. החניון הוא 100% חשמלי, ואומר שכל האוטובוסים שחונים פה הם אוטובוסים חשמליים. כמו שאמרתי לפני כן, יש מבנה מנהלה של 4 קומות, ששרת את המפעילי תחבורה ציבורית ואת חברת הניהול במקום, וכמובן תחנת שטיפה לאוטובוסים, אנחנו רוצים שהאוטובוסים שלנו יהיו נקיים. ערן, נמשיך. אז בואו נראה פה באמת את הדמיה, ההסתכלות הזו היא מכיוון צומת רמות לכיוון הגבעה הצרפתית, אפשר לראות בצד ימין את הר חוצבים, אפשר לראות באמצע התמונה את הגשר של דרך בגין שמוביל מצפון בצד שמאל לדרום בצד ימין, ולמטה אפשר לראות את הרכבת הקלה, למעשה את ציר גולדה מאיר, כאשר שמאלה זה לכיוון רמות וימינה זה לכיוון הר חוצבים. מה שלא רואים כאן ומוחבא היטב מתחת לצמחייה הזאת, זה את המסוף ואת החניון. אני אסרטט את זה רגע, בואו נראה אם אני לא כזה מוצלח בסרטוטי זום, אבל אני אעשה מאמץ. מה שאנחנו רואים כאן, זה החניון, ומה שנמצא כאן, מתחת לעיגול הזה, לא כל כך יצא לי עיגול, אבל זה פחות או יותר עיגול, זה המסוף, הווה אומר התחנה המרכזית.
אתם יכולים לראות בסרטוט, בהדמיה, את האוטובוסים שנכנסים כאן לכיוון החניון. אפשר לראות בהדמיה את הרמפה של מקודם תיארתי אותה, שמאפשרת לאוטובוסים להיכנס פנימה, אל המסוף לקומה -1. נמשיך ערן? מסוף הנוסעים, כמו שאמרתי לפני כן, יש כאן תחנה מרכזית קטנה, רק כדי שתקבלו אוריינטציה, אז נסביר. זה מסלול הכניסה למסוף. אחרי שהם יורדים ברמפה לקומה -1, האוטובוסים מגיעים הנה, יכולים להוריד כאן, במקום שבו ציירתי למטה, אתם מיד תראו את זה, מורידים את הנוסעים, כמו מה שאתם מכירים למשל בתחנה מרכזית בירושלים, האוטובוס הבין עירוני מגיע, מוריד את הנוסעים וממשיך. ההמשך שלו זה על פי החיצים הכחולים, זה כיוון התנועה. יש כאן במרכז אזור לחניות תפעוליות. חניות תפעוליות זה השם המקצועי לרבע שעה 20 דקות שיש לנהג בין נסיעה לנסיעה. הוא סיים את הנסיעה שלו, יש לו עוד לא יודע, רבע שעה, חצי שעה עד לנסיעה הבאה, האוטובוס צריך לחנות איפשהו, הוא חונה פה בחניה תפעולית, וכאן אפשר לראות את רציפי השיניים, ואומר, המקום שבו הנוסעים ממתינים כדי לעלות על האוטובוסים, ממש כמו מה שאתם מכירים בתחנה המרכזית בירושלים, הנוסעים ממתינים מאחורי דלת זכוכית, ברגע שמגיע האוטובוס, בשעה היעודה, או אנחנו 5 או 7 דקות לפני השעה היעודה, הדלת נפתחת ואפשר לעלות על האוטובוס. אלה רציפי השיניים. דברים נוספים שאפשר לראות כאן בסרטוט, זה את האזור המסחרי הקטן. ראיתי ששאלו כאן בצ'אט לגבי האזור המסחרי, אז כן, יש כאן אזור מסחרי קטן. כשאני אומר קטן, זה באמת קטן, סדר גודל של 100 מטר. עדיין לא סגור אם זה יהיה חנות אחת או 2 חנויות או 3 חנויות, אבל זה לא משנה, כי בכל מקרה זה לא יהיה יותר מ-100 מטרים. תהיה כאן כמובן עמדת מודיעין, עמדות למכירת כרטיסים, עמדת עבודות ומציאות, נציגויות של כל מפעילי התחץ, וכמו שאמרנו, שירותים מסחריים בסיסיים, 3 חנויות או חנות אחת, זה לא משנה. יהיה כאן משהו כמו קפה לדרך, או סנדוויצ'ים סגורים שאפשר לקנות בסגנון הזה. בנוסף, בגלל שזה מיועד לקהל מגוון, אנחנו מאפשרים גם, תוכנן פה במקום גם אזור שירותים למשפחות, משחקייה, שירותים אחרים. הנושאים האלה עדיין לא סגורים, אבל הם בהחלט בתכנון. נמשיך? אז רגע לפני שאני אציג את דרכי גישה למסוף, רק חשוב לציין שיש פה הבדל משמעותי לעומת תחנה מרכזית שאנחנו מכירים בכניסה לעיר ירושלים. המתקן הזה נבנה באמת, הוא לא נבנה כקניון ותוספת מסוף או משהו כזה. מי שמכיר את התחנה המרכזית, יש שם צורך לעלות 3 קומות, וזה יחסית מסורבל. מכאן זה נבנה בעצם רק עבור נושא התחבורה הציבורית. המסחר של פה זה חנויות נוחות לצורך, בעצם למען הנוסעים. אין פה איזשהו הכנסות ממסחר שמממנות את הפרויקט הזה. זה פרויקט ב-100% במימון מדינה ובבעלות המדינה. בסדר? רן, אני כאן רק רוצה לתת הערה קטנטנה, כדי שיהיה ברור. יש פרויקט אחר שממש במרחב, שמתוכנן לכמה שנים קדימה, שזה מעבר תת-קרקעי, שיאפשר גישה גם כן למסוף. שם יכול להיות שכן יהיה מסחר בשלב עתידי, אבל זה לא חלק מהתחולה של הפרויקט הנוכחי שאנחנו מציגים, אז לכן אנחנו גם לא מתייחסים לזה. שם ייתכן ויש שם פוטנציאל למסחר, אבל זה עדיין לא סגור. אוקיי, אז בואו נדבר על הדרכי גישה. אגב, לא ציינו מתי המתקן הזה, מתי המסוף ייפתח, אז חשוב לציין, אתם בתור תושבי האזור, אתם רואים את ההתקדמות של הבנייה יותר טוב מכל אחד מאיתנו, אבל בעצם המתקן הזה נמצא בשלבים אחרונים של הבנייה. הוא צפוי להיות מוכן עד סוף השנה. כשאנחנו אומרים מוכן, אנחנו נערכים ממש לפתיחה שלו ולהפעלה שלו, זאת אומרת להכנסה שם של קווי אוטובוס עד סוף השנה. חשוב לציין שגם פה יש שלביות,
כאשר בשלב ראשון, עוד כנראה באזור החגים, חלק שהוא יותר תפעולי וחניית לילה ייפתח עבור החברות שמפעילות את שירות התחבורה הציבורית, בעיקר החברות החדשות, סופרבוס ואקסטרה, כי זה חניון חשמלי, הן מביאות אוטובוסים חשמליים, כ-200 אוטובוסים חשמליים להפעיל בירושלים, וזה המתקן שבו הם יחנו. אתם תראו ברחבי פתאום אוטובוסים חשמליים חדשים ושקטים, ואילו החלק של המסוף נוסעים באמת צפוי להיפתח לקראת סוף השנה הנוכחית, וזה בעצם כרגע תאריכי היעד. לגבי דרכי הגישה, אז בואו נדבר על דרכי הגישה. קודם כל חשוב לציין שאני מדבר כרגע על דרכי הגישה של האוטובוסים לתוך המתקן. רכב פרטי לא אמור להיכנס לתוך המתקן. יכול להיות שרכבים פרטיים בודדים של המפעילים וכן הלאה, או של תחזוקה ייכנסו, אבל הכניסה למתקן הוא עבור אוטובוסים בשירות תחבורה ציבורית, ולא עבור רכב פרטי, ולצורך כך יוכשרו נתיבים של ייעודים לאוטובוסים להיכנס. זה דבר אחד. דבר שני, חשוב לציין שהמרחב הזה של צומת רמות נמצא בעבודות שלא קשורות למתקן הנוכחי הזה, הן קשורות לעבודות רכבת קלה של הקו הכחול, הבנייה של הקו הכחול שאמור לעבור בשדרות גולדה מאיר, הבנייה כבר מתחילה ובעצם צפויה, כל שלבי העבודות צפויים להחמיר בתקופות מסוימות את המצב התנועתי בצומת, וזה כורח מציאות, זאת אומרת בנייה של רכבת קלה שעוברת פה, אבל זה לא כתוצאה מהמסוף הזה. כן חשוב לבוא ולהגיד שבעצם המסוף הזה מאפשר בעצם העברת חלק מהפעילות מהצומת, שזה אזור מאוד מורכב ובעייתי, לתוך המתקן, שהוא יהיה יותר ידידותי לנוסע, לא כל הפעילות, אבל חלק ממנו. לגבי דרכי הגישה, אז אני אתחיל פשוט ממספר כיוונים. מכיוון אוטובוס שמגיע מכיוון דרום, תתאפשר לו פנייה ימינה, ולאחר פנייה ימינה תהיה לו, זה צומת חדש, תהיה לו פנייה שמאלה לתוך הרמפה שיניב ציין, והרמפה תוביל אותו למפלס -1, ממש למפלס של מסוף הנוסעים, שם הוא יוכל להוריד את הנוסעים, לחנות חניה תפעולית, או לבצע איזשהו מעבר לחניון לילה, בסדר? אופציה אחרת, לאוטובוס שמגיע מדרום, זה לא לפנות שמאלה, לפנות ימינה, ואז הוא לא נכנס למסוף נוסעים, אלא הוא נכנס לאזור התפעולי בלבד של חניון גדול של חניית הלילה. אוטובוס שמגיע מצפון, משכונת רמות, תתאפשר לו פנייה שמאלה לאותו נתיב תחבורה ציבורית, ואז הוא יוכל לבצע את אחד בשתי הפעולות שציינתי מקודם. ואוטובוס שמגיע מצפון מכיוון בגין, מכיוון 443, יוכל, גם יהיה לו נתיב פנייה ימינה, במקרה הזה ימינה בלבד, הוא לא יכול לפנות שמאלה, זאת אומרת, אז הוא יוכל להיכנס רק למפלס -1 של המסוף, נוסעים, ובעצם אלו דרכי הגישה של האוטובוסים, שעוד פעם יוסדרו עבורם את נתיבי העדפה בגישות למתקן כמקובל. זה לא משנה את מיקום התחנות האוטובוס שקיימות היום בצומת, בעצם התחנות האוטובוס נשארות, עוד פעם בשלבי העבודה של רכבת קלה כן יהיו שם שינויים כאלה ואחרים של תזוזה, וזה חברת מוריה היא זאת שמבצעת את העבודות, וככל שיש שינוי כמובן תתנה הודעות לציבור.
מה שכן מסתמן ואנחנו כבר יודעים להגיד שבמובן של החצייה של הצומת התווסף מעבר חצייה דרומי, היום אין את המעבר חצייה, לא ניתן לחצות 100 תחנות לכיוון העיר, בסדר? לאזור הזה של המסוף, פשוט אין את המסוף הזה, המעבר חצייה הזה ייפתח, ובמובן מסוים החצייה תתאפשר כמעט בכל הכיוונים של הצומת, וזה כן יהיה שיפור עבור הנוסעים, גם במובן הזה. בואו נדבר על בעצם איזה פעילות של תחבורה ציבורית צפויה להיות בתוך המסוף. אז כפי שציינתי בהתחלה, בעצם המטרה העיקרית של מסוף הנוסעים היא לתת, בעצם להעביר לשם פעילות של שירות בין עירוני. חלק מהשירות הוא שמבוצע באוטובוס בין עירוני, אנחנו מכנים אותו גם פרברי, זה בעצם שירות ליישובים וערים שהם קרובים לירושלים, לדוגמה בית שמש ויישובים אחרים שבעצם הנסיעות יחסית קצרות, הם עד שעה או פחות משעה, וגם חלק מהנסיעות האלה יפעלו מתוך המסוף. אז בוודאות אנחנו יודעים להגיד שפעילות שהיא היום, של שירות תחבורה ציבורית שמתקיימת היום במרחב הזה של צומת רמות, ככל הנראה היא פשוט תעבור פנימה ותפעל ממש מתוך מסוף. זה בוודאות יוריד חלק מהעומסים שיש היום בתחנות בצומת רמות. בסדר? במיוחד מאותם קווים שזה התחנה הראשונה שלהם. התחנה הראשונה היא תמיד, זמן העצירה בתחנה הוא יותר ארוך, כי הנהג צריך להגיע ממש לפעמים כמה דקות לפני, או לפחות דקה לפני, כדי לצאת בזמן, והעצירה הזאת מאוד מעכבת וחוסמת את התחנות. אז אחוז ניכר מהתופעה הזאת אנחנו מתכננים לצמצם, בסדר? אז זה דבר ראשון. עוד קבוצת קווים בעצם זה שירות בין עירוניים פרברי, שיש לו תחנת מוצא או סיום באזור הר חוצבים. עכשיו, לא כל הקווים, יש מספר שיקולים שאתם רואים פה לפניכם, ואני אציין שקשורים למרחב, ובסופו של דבר אנחנו רוצים לשמור על נגישות מאוד גבוהה לשירות התחבורה הציבורית, ויש פה כל קווים או כל יעד שאנחנו בוחנים, אנחנו מסתכלים מי ציבור הנוסעים, מאיפה הוא מגיע, ומנסים כמה שפחות לפגוע ביכולת של הנוסעים להגיע לאותו שירות. אז יש פה הרבה מאוד שיקולים, אבל כן, חלק מהקווים שפועלים היום בחוצבים במצב גם מאוד קשה, כי גם באזור החוצבים יש עבודות של רכבת הקלה, ממש בימים האחרונים יש שם הסדר תנועה של ביטול נתיב העדפה, לצורך עוד פעם הבנייה של רכבת קלה, וזה מפחית, זה בעצם מפחית את כמות התחנות באזור הזה, וזה מגדיל את העומס על התחנות, והמטרה שלנו פה יהיה לצמצם את העומס ולהעביר את הפעילות למסוף. עוד משהו שחשוב לציין, זה שאנחנו נכניס פעילות של קווים בין עירוניים מתוך המסוף, זה לא אומר בהכרח שכל הקווי האוטובוס יצאו למסוף מחוץ לירושלים באופן ישיר, ולא יבצעו איזשהו מסלול בתוך ירושלים. מי שמכיר חלק מהקווים, לחלק מהקווים יש מסלול אורכי, ראשי כזה, בציר ראשי בתוך ירושלים, בעיקר בציר שפע חיים, אור יהושע שמגר, ירמיהו, וזה שתתקבל החלטה להפעיל חלק מהקווים מתוך מסוף, לא בהכרח תבטל את המסלול בציר הזה או בציר אחר, וכל מקרה ייבחן לגופו, על פי הביקושים ועל פי בעצם השירות המיטבי שנרצה לתת לציבור שלנו נוסעים, וגם מתוך שיקולים של עומס התשתית, בעצם כל הציר הזה של שפע חיים
או ליהושע ושמגר, הוא צריך להיות מנוהל בהיקפים של הפעילות בו, כי זה ציר מאוד רגיש, וברגע שנחרוג מהיקף פעילות מסוים, יש חשש שיהיו שם עיכובים מאוד משמעותיים ורמת השירות תירד. הנקודה האחרונה שחשוב לציין זה לגבי השירות העירוני והנגישות בעצם הממשקים בין השירות העירוני לשירות הבינעירוני. אז כמובן מי שמכיר את צומת רמות יש בו הרבה מאוד פעילות של קווים עירוניים שמגיעים, וגם לאחרונה נוספו קווים חדשים מאוד משמעותיים, הקו האחרון שנוסף 516 הוא קו מאוד מוצלח שמושך הרבה מאוד ביקושים, ועם פתיחת המסוף אנחנו גם נבצע בחלק מהקווים התאמות על מנת שיכנסו ממש לתוך המסוף, כדי שהממשק יהיה הרבה יותר איכותי. אז כמובן שקווים חולפים, כלומר קווים שרק חולפים בצומת רמות, זה לא המוצא היד שלהם, הנטייה לא תהיה להכניס אותם לתוך מסוף, כי זה עיכוב מאוד משמעותי לנוסעים שנמצאים על האוטובוס. יחד עם זאת יש כמות לא מבוטלת של קווים שאנחנו מעוניינים שנקודת המוצא שלהם, או היעד, תלוי בכיוון הנסיעה, תהיה ממש בתוך המסוף ותנגיש בעצם את השירות לרחבי העיר. בסדר? אז בעצם יהיו פה שני רבדים, חלק מהקווים יפעלו בצומת, ימשיכו לפעול בצומת, חלק מהקווים ממש ייכנסו לתוך המסוף כדי לשפר כמה שיותר את הממשקים ואת השירות. זהו, זה עיקרי הדברים. אני חושב שאפשר להתחיל שאלות, דיון. אוקיי, אז אני חושבת שמה שאנחנו נעשה, אנחנו נענה על השאלות שבצ'אט, חלק מהם אני רואה שקצת ככה יניב תוך כדי ענה, ואנחנו נענה בצורה מסודרת. אז אוקיי, אז יש לנו כאן שאלה, מה יהיה הממשק בין צומת רמות למסוף מבחינת הולכי הרגל? אז זה בדיוק ציינתי את זה בחלק מהשאלות, אולי נשאלו לפני שדיברנו על זה, אבל ציינתי את זה בדרך גישה, בעצם בצומת עצמו יתווספו מעברי חצייה שיתאפשרו בעצם חצייה של ממש כל החלקים של הצומת, בין כל החלקים של הצומת, ויהיה כמובן מעבר חצייה ממש לתוך הכניסה, והכניסת נוסעים תהיה ממש בסמוך למעבר חצייה. בסדר? זאת אומרת... כדאי גם לציין בהקשר הזה שכשקו הכחול יפעל, אז יהיה מעבר מהתחנה, במעבר תת-קרקעי מהתחנה למסוף, וגם כן מהצד השני של הכביש. זה גם חלק מהממשק של הולכי רגל שצפוי למסוף בעתיד. נכון, וכפי שגם הדגשתי, אנחנו נכניס קווי אוטובוסים עירוניים, כלומר ממש לתוך מסוף, ובעצם הממשק יתבצע בתוך המסוף, יהיה שם רציפי הורדת נוסעים שהם יוכלו לעבור לאזור הרציפים של השירות הבין-עירוני. וחזקאל שואל איך משיגים חנות במרכז המסחרי, אז אני לא חושבת שכאן זה בדיוק הפורום לדון בזה, אפשר להפנות אלינו לתוכניתה ואנחנו נפנה אותך לגורמים הרלוונטיים. לאיפה יגיעו הקווים, כמו שאמר ערן, או ערן לא לגמרי אמר, אבל אני אגיד שוב, אין לנו עדיין תוכנית שאומרת איזה קווים עוצרים, אנחנו עדיין בשלב התכנון של הדבר הזה, כמובן כשיהיה לנו סכמה סופית ואנחנו נדע בדיוק איזה קווים בעצם עוצרים במסוף, אז כמובן שאנחנו נפרסם את המידע הזה. נכון, אבל אני כן רק יכול לחדד, עוד פעם, אין פה הפתעות, כרגע מי שמכיר את ההיקף של השירות הבין-עירוני שפועל פה מהאזור להרבה יעדים בארץ, ברובם כמובן זה מגזר חרדי כי זה רוב האוכלוסייה שגר במרחב הזה, אז זה השירות, זה הקנד, זה המועמדים שיכנסו למסוף, כמובן בשלבים יותר מאוחרים ככל שיפתח שירות חדש הוא גם יפעל מהמסוף, אבל בשלב ראשון מדובר על שירות קיים שאנחנו נסיט לתוך המסוף, וזה יעדים שהם כרגע פועלים פה עוד פעם, יעדים לכיוון צפת והגליל, ויש לנו גם יעדים לכיוון הדרום ובני ברק וכן, זה הכיוון. אוקיי, אם יהיה ממשק עם קווים עירוניים, אז אני חושבת שגם על זה ערן כבר ענה,
במקום עצמו ייתכן ויהיה התחלה של קווים, כמו שאם קווים שמתחילים מהאזור הזה תהיה מחשבה להתחיל אותם במסוף, לגבי קווים עוברים הם לא ייכנסו לתוך המסוף, אבל יהיה ממשק מאוד איכותי למעלה, זאת אומרת אפשר יהיה להגיע בקלות לקווים העירוניים, יש דרגנועים שמעלים את הנוסעים כאילו לכביש, וזה יהיה באמת ממשק מאוד מאוד מהיר ונוח. האם יהיה בית כנסת? יש מקום, יניב, תענה על זה, אני חושבת שיש מקום לבית כנסת. זה לא סגור, השארנו מקום ל-amenities, לשירותים נוספים שאנחנו חושבים שאפשר יהיה לבצע, אז יהיה פה טרייד-אוף בין, לא יודע מה, ג'ימבורי, או חדר משחקים, או בית כנסת, או אנחנו רוצים להכניס שירותים שיהיו למען הקהל, כן. בעיקרון, בתכנון הראשוני כן השארנו שם איזשהו חלל, אין לנו שם תוכנית להכניס ספר תורה או ארון קודש או משהו כזה, אבל לתפילות כאלה, למנחה ערבית, בעיקרון זה אמור להתאים, יהיה לנו שם אזור תפילה, כמובן אנחנו מבינים שזה צורך של האוכלוסייה במקום. תהיה מדרכה לגישת רמת שלמה, לגישה לאורכי רגל, אתה יודע את זה, יניב? לרמת שלמה, התחנות הנוכחיות של רמת שלמה הן אלה שקרובות לחנה וסע. אז הממשק לרמת שלמה לא יהיה כל כך לתחנות האלה, לפחות כמו שהן כרגע, אבל הצומת, כמו שהוא נראה כרגע, עומד להשתנות. אז בכלל, כל המרחב שם עומד להשתנות, עד כשתיכנס הרכבת הקלה, אז קשה לענות על השאלה הזאת כרגע, עוד אין תכנון פרטני לכל הממשקים האלה. כן, עוד פעם, כרגע לגבי, מדובר על תחנה פה, אני יכול לסמן אותה, תחנה שנמצאת יחסית מרוחקת היום מצומת רמות, הגישה באמת היא פחות נוחה, מתאפשרת הליכה, זה מצריך חצייה לדופן המערבית והליכה על שם על מדרכה ואחרי זה חצייה חזרה. אנחנו יודעים שזה בעייתי, כמו שיניב ציין, יש פה הסדרי תנועה שמאוד מורכבים, ואנחנו מנסים לעבוד יחד עם מנהל הפרויקט וחברת מוריה שפועלים פה כדי לנסות לייצר באיזשהו שלב דופן מזרחית שתאפשר הליכה. הדבר הזה מתוכנן בעתיד, בשלב יותר מאוחר, אבל בשלב ראשון ככל הנראה לא יהיה ניתן. אגב, מי ששאל לפני כן על החנה וסע, במקום שבו ציין ערן, תוכל לסרטט שוב פעם בדיוק, את העיגול הזה, המשקפיים האלה, העיגול הזה של המשקפיים, זה המקום שבו אתם יכולים לראות כרגע בור גדול בתוך האדמה, שם נבנה החנה וסע של הרכב הפרטי. חנה וסע, אני אזכיר, זה אפשרות להחנות את הרכב הפרטי, ולהשתמש בתחבורה הציבורית ללא תשלום על החניה. גם מהחנה וסע וגם מהמסוף עומד להיות מעבר תת-קרקעי, אותו מעבר שתמי ציינה לפני כן. מעבר תת-קרקעי ששם גם יהיו שטחי מסחר, שלמעשה מי שיוצא מהחנה וסע עובר במעבר תת-קרקעי ויוצא ישר אל הרכבת הקלה. אוקיי, תודה יניב. בוא נמשיך שאלה הבאה. האם מתוכנן שכל התחבורה הציבורית תוסט לשם, כמו שאמר ערן? אנחנו לא מדברים על כל התחבורה הציבורית, אבל אנחנו מדברים על חלק ממנה, ועוד פעם הדברים עדיין לא סגורים עד הסוף. יש כאן הערה לגבי צומת רמות, שהולך להיות קשה, כן, צומת רמות הולך להיות קשה, כי עוד מעט התקדמו העבודות, לא הולך להיות פשוט שם, אבל לפחות בהיבט של המסוף, הוא כן מקל, כי הוא נותן איזשהו מקום סגור ונעים יותר להמתנה. איך הממשק עם רכבים פרטיים ומוניות שמורידים ומעלים נוסעים? יניב, יש שם קיס אנד רייד אז זה ענינו על זה בצ'אט, יכולה לראות כל מקום שבו עניתי, אז יש גם את האפשרות לפתוח את התגובה. אין כניסת רכבים פרטיים, לא למסוף ולא לחניון, מוניות וכיוצא באלה יעצרו על שדרות גולדה מאיר. כן, אבל אני חושבת שיש שם תחנת הורדה על גולדה מאיר, ליד המסוף, אם אני זוכרת נכון, יש שם איזשהו... על גולדה מאיר, זה לא בתוך המסוף עצמו. לא, ודאי שלא בתוך המסוף, אבל ממש סמוכה לכניסה למסוף. אולי זה יותר חשוב לבנות חניון חנה וסע תת-קרקעי מאשר קומה מסחרית, זה חשוב וזה חשוב, ואכן נבנה שם חניון חנה וסע. אנחנו לא מדברים עליו. ענית על זה. בכל אופן, אני מעדיפה גם להקריא את הדברים, אבל כן, אתה כתבת אכן, יש חניון חנה וסע שמתוכנן. אוקיי, תחנת מוניות יש שם? כמה מקומות חנייה בחנה וסע?
התקלת אותי? אם אני לא טועה, זה או 600 או 800, לא זוכר את המספר אני המדויק. אני לא זוכרת, אנחנו יכולים... 600 או 800, זה די גדול. די גדול, 30% מתוכו יהיה רכב חשמלי, ועם תשתית, או לפחות הכנה של תשתית, לחשמול של 100%. כלומר, אפשר יהיה גם לעשות של 100% עמדות טעינה רכבים פרטיים חשמליים, כמובן, כן? כמובן לעתיד, כשיהיו את המספרים האלה. אז אומר כאן, יש כאן עוד הערה לגבי ממשק בטיחותי להורדת ואיסוף נוסעים. כמו שאמרנו, יש בעצם נקודת הורדה ואיסוף ממש סמוך לכניסה למסוף. אז אנחנו חושבים שגם בהיבט הזה יש כאן תכנון שהוא עונה על הצורך הזה. צ'יק טו צ'יק, זה לא בדיוק צ'יק טו צ'יק מה שקורה כאן, אבל כן, יהיה קישור, כמו שאמרתי, יהיה מעבר מאוד נוח מהרכבת הקלה לתוך המסוף. זה גם חלק מהרעיון של המסוף הזה, שבעצם הוא ייתן מעבר מאוד מאוד נוח מהנוסעים בתוך העיר שהגיעו מהרכבת הקלה ליעדים הפרבריים והבין עירוניים. סתם אני רק אדייק את זה, יהיה צ'יק טו צ'יק לאוטובוסים העירוניים, לא לבין עירוניים. כן, כן. כן. בעצם כשהקו הכחול, אבל יש עוד מספר שנים לא מבוטל עד שזה יקרה, אבל כן, מתוכנן פה ממש ממשק צ'יק טו צ'יק. לאוטובוסים העירוניים. לא כן, שיכנסו. כן, יכול להיות, עוד פעם, יש עוד זמן להחליט לגבי זה, אבל התשתית תיבנה, והגישה בעצם מהצ'יק טו צ'יק תהיה גישה ממש כמו שציינתם, למסוף. אוקיי. האם המבנה יצופה באבן או יישאר כך, יניב? אז אני שאלתי פה, לאיזה מבנה מתכוונים בשאלה? הקירות החיצוניים של החניון מצופים באבן, אפשר לראות זאת כבר עכשיו, המסוף משוקע, אז אין מה לצפות אותו באבן. אז אני לא הבנתי לאיזה מבנה מתכוונים. אוקיי. גם אני שאלה כאן שאלה לגבי חניון חנה וסע אם הוא בחינם, אז כמו שענה יניב בצ'אט, החניון חנה וסע הוא בחינם לנוסעי תחבורה ציבורית. המבנה הבולט הצהוב נשאלה השאלה, ויניב ענה גם, זה מבנה המנהלה, שם בעצם יושבים המפעילים, המסוף הזה בעצם משמש גם כתחנת קצה עבור מפעילים, ויש להם שם שירותים שונים שנועדו גם שירותים אדמיניסטרטיביים וגם לנהגים עצמם. הצבע של המבנה לא יהיה צהוב. אנחנו מקווים לפחות. האם הקווים שמתחת לגשר... הצהוב זה חומר בדיוק. הצבע החיצוני של המבנה כן יהיה צהוב. הצבע החיצוני של המבנה מנהלה? כן, מה שאתם רואים כרגע זה הצבע החיצוני. איפה אתה רואה את זה? איפה אני רואה את זה? במקום. שנייה, רק רגע. איזה מבנה מנהלה? יש רק מבנה מנהלה אחד שם. נכון, אבל... הבנתי. אז זה הצבע הסופי שלו. נכון. אוקיי, אז אם ככה, אז כן, זה הצבע. קווים שמתחת לגשר יישארו, יעברו למסוף? אני לא לגמרי הבנתי את השאלה. יניב, אתה... אז אני עניתי פה שערן הסביג שאין פה עדיין, אין תכנון פרטני, יש את מסגרת השיקולים לתכנון, גם אני לא הובן מהשאלה לאיזה בדיוק קווים מתכוונים מתחת לגשר, האם זה מתחת לגשר של רמת שלמה, ואז זה בכלל לא קשור, או שאני לא מכיר גשר אחר שיש מתחתיו קווים. אני גם לא לגמרי. זה כנראה הגשר שמתחת לקניון, מה שמתכוונים. השאלה אם האוטובוסים שיהיו אחרי הצומת, הם יישארו אותו דבר התחנות, או שלא, וגם יש של איסוף או לא. בתוך רמות? אז אני אתייחס, באופן עקרוני אין פה קשר ישיר בין המסוף ולבין ההחלטה, כפי שציינתי, למסלול מחוץ למסוף. ברור שאנחנו ננצל את ההזדמנות הזאת לבדוק ולבחון את הדברים, אבל כרגע הכנסת הקווים לתוך המסוף, ככל שנחליט לגבי הקווים, לא בהכרח משנה את המסלול מחוץ למסוף, בסדר? זה העניין. אוקיי, יש כאן שאלה אם יש מעבר תת-קרקעי, אז כמו שאמרנו כן, אבל זה לא בשלב הראשון של כמו שהסברנו, מעבר תת-קרקעי הוא קשור לעבודות של הרכבת, של הקו הכחול, אז הוא יקרה, אבל הוא לא יקרה עם ההתחלה של הפעלת המסוף. אוקיי, דיברנו על הנושא של קווים, ודיברנו גם על הנושא של המעברים. האם מתוכנן
של השכונות הקרובות יהיו קווים ייעודיים שיפעלו הם מי ואל המסוף? אני לא לגמרי מבינה את השאלה. כן. קווים מזינים מהשכונות למסוף, זאת אומרת קו שיוצא מרמות או רמת שלמה או גם אזור רוממה או מסנהדרין. אז עוד פעם, הכוונה היא כן לייצר קווים שיוצאים מהמסוף ויוצרים את הממשקים, אמנם לא מכל האזורים, עוד פעם, כל מקרה ייבחן לגופו. משכונת רמות ורמת שלמה יש הרבה מאוד שירות כיום לכיוון צומת רמות, זאת אומרת לא חסר שירות. השאלה האם יהיו קווים שממש יתחילו ויסיימו את הפעילות שלהם בתוך המסוף, אז זה משהו שאנחנו נבחן איך עושים את זה. לא בטוח שבשלב הראשון, בגלל היקף הפעילות המאוד גדול. ככל הנראה, עיקר הקווים העירונים שיתחילו ויסיימו זה קווים עירונים שיוצאים לכיוון רוממה, סנהדריה והקריות החרדיות. אוקיי. האוטובוסים החשמליים בחניון מיועדים להיות עירוניים? כן. האוטובוסים האלה מיועדים להיות עירוניים. האם יבוטל מסוף הר חוצבים, ערן? אז בשלב ראשון לא יבוטל, הפעילות בו כמובן תצומצם. באזור חוצבים גם מתוכנן מסוף נוסף, מסוף ארטום, מסוף מבונה ברמה מאוד גבוהה, ייקח כמה שנים, הוא נמצא עכשיו בתהליכי תכנון, לכן זה ייקח שנים לבנות אותו, אבל הפעילות שם תצומצם ותוסדר, זאת אומרת היום יש שם קצת בלגן, קצת עומס, ואנחנו רוצים לנסות לעשות שם סדר. כמובן גם מי שמכיר, כביש 22, זה כביש שמחבר בעצם בין רמת שלמה, להר חוצבים, גם קיבל אישור תקציבי והוא אמור להיבנות בשנים הקרובות, גם הוא יפתח הזדמנויות נוספות של דרכי גישה, גם לרכב פרטי, אבל בעיקר לתחבורה הציבורית. הכביש הזה מתוכנן עם נתיב העדפה, בעצם יהיה רצף של נתיב העדפה בין רמת שלמה ממש לציר שפע חיים או לישוע ירמיהו, עם ממשקים כמובן לקו הכחול העתידי וכן הלאה, ולקו הירוק בצומת שמגר ירמיהו. אוקיי, יש כאן אמירה, יש כאן עוד פעם שאלה על תחנת מוניות, ענינו לזה, יש כאן אמירה לגבי, זה מיועד בעיקר עליך ערן, לגבי זה שיש גם קהילה אחרת ברמות, שהיא קהילה שיש לה צרכים אחרים לגבי יעדים, ושמבקשים לא לשכוח גם אותה, תל אביב, חיפה, באר שבע. אתה רוצה להתייחס לזה, או שאנחנו פשוט מקבלים את ההערה? אנחנו מקבלים את ההערה, עוד פעם, פעילות של התחבורה הציבורית היא לא מוגבלת לאוכלוסייה כזאת או אחרת, פתוחה לכולם, והכל יילקח בחשבון. אוקיי, יש כאן שאלה אם יש רמפות או סידור אחר לנכים במקרה של הפסקת חשמל, אז יניב, אתה רוצה להתייחס לזה, לנושא של גנרטור וכולי? כן, יש כמובן גנרטור גיבוי שמאפשר לחשמל לפעול באופן סדיר. אני רוצה להזכיר שמדובר פה בחניון חשמלי, כלומר מלבד התחנה המרכזית הזאת, כלומר מלבד המסוף שעומד להיות כאן, יש כאן חניון די גדול, למעשה החניון לאוטובוסים חשמליים הגדול ביותר, ודאי בארץ, חלק אומרים גם באירופה, אבל זה לא באמת משנה. המשמעות היא שיש כאן קו חיבור חשמל מאוד מאוד חזק. עכשיו השאלה האמיתית היא, וגם גיבוי, כלומר יש כאן קו מאוד, מאוד משמעותי עבור הטעינה, וגם גיבוי לאותו קו. אז גם בהינתן שגם הקו הראשי וגם קו הגיבוי, שניהם קרסו, אז יש גם גנרטור גיבוי שמאפשר למתקן, לא להטענת אוטובוסים, למתקן, מעליות, לא יודע מה, חילוץ, קריזה וכיוצא באלה, לפעול כסדרם. וגם מעליות נכים כמובן. יש לנו מעליות, בנוסף לדרגנועים יש גם מעליות, המתקן נגיש לחלוטין. תמי, אם אפשר אולי רק לחדד את זה, אם יש מקום או שהייתה איזושהי מחשבה בהקשר הזה, של ליצור איזשהם חיבור בין הקומות שהוא, אני לא יודעת מה השם המקצועי של זה בדיוק, אבל איזשהם באמת רמפות,
במקרים כאלה שלא מעלית או לא דרגנוע, שממש אפשר כאילו כיסא גלגלים. יש מדרגות נעות, יש מדרגות רגילות ויש מעלית. איזה עוד צורת חיבור היית רוצה? לא, היא מדברת על רמפה, אני חושבת שרמפה אין שם. רמפה. כן. אני חושב שיש. אבל עוד פעם, כמו שאמרנו, המעליות אמורות לפעול בכל מצב, זה מתקן מאוד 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 מתוחכם מבחינת המערכות שלו, זה מתקן מאוד מאובזר, לא צפויה להיות בעיה אנחנו יכולים גם להבטיח חבר'ה, אנחנו יכולים להבטיח רמת שירות מאוד גבוהה. זה מתקן שכמו שתמי אמרה, נבנה ברמה, בסטנדרטים הגבוהים ביותר. יש פה חברת ניהול, במידת הצורך, יעזרו לכל נכה להגיע לכל מקום שהוא צריך במקום. יש כאן... אז אולי כדאי כאן להגיד בהיבט הזה, שאני מדבר על רמת שירות, שזה מתקן שהוא בעצם יש בו 24 שעות, זה לא 24/7, זה 24/6, אבל ב-24/6 יש לו כל הזמן חשמלאים במקום שמטפלים, זאת אומרת יש כאן, זה מתקן באמת שמנוהל ברמת הניהול והתחזוקה הגבוהה ביותר. לגבי החנויות ענינו שיש, חנויות נוחות, האם במעלית יהיה אפשר להשתמש באופניים? אני לא יודעת מה גודל של אופניים? שואל האם המעלית אפשר להשתמש בה באופניים, לדעתי אפשר, אני לא יודעת מה גודל. עניתי על זה, זו מעלית של קומה אחת. זו מעלית של קומה אחת שמאפשרת לעלות מקומה -1 לקומה 0. אנחנו לא תהיה התנגדות של זה. את הגודל של המעלית. הגודל שלה מתאים למעלית. אני לא זוכר מה הגודל שלה. אנחנו פשוט, אנחנו לא יודעים לגמרי מה הגודל, אנחנו לא היינו בתוך המעלית, אבל אנחנו יכולים לבדוק את זה. מעלית אחת? כמה מעליות? רק בואו נוודא את זה. כן, מעלית אחת. אז בניגוד לתחנת נבון, אנחנו מדברים כאן על דרגנוע מאוד קצר. זה לא עכשיו 80 מטר עומק, זה הגובה, אתה יודע מה הגובה יניב? אני לא רוצה להגיד באופן לא מדויק, אבל זה... זה גובה של 2 קומות, מה זה? 6 מטרים, 8 מטרים, זה הסדר גודל. כן, מדובר כאן באמת במשהו יחסית קצר. השאלה לגבי האם הכוונה לסוף השנה האזרחית, התשובה היא כן. ההתייחסות שלנו לפתיחת המסוף היא בקירוב לסוף השנה האזרחית. אוקיי, שאלה הבאה, אפשר לתת דוגמה לקווים עירוניים שיכנסו למסוף לאסוף והורדת נוסעים? ערן? בואו נפתה לתת דוגמאות, אני פשוט לא מעוניין, כאילו הייתי שמח, אני חושב שאנחנו קצת הזדמנות ברגע שהתכנון הוא יותר אפוי, לבוא ולהציג את זה, בסדר? אנחנו, כרגע יש פה מספר חלופות, יש פה מועמדים קלאסיים קווים עירוניים שעוד פעם, המוצא והיעד שלהם הם כך או כך כבר היום באזור הזה, מי שמכיר את הקווים יוכל להניח על אילו קווים אני מדבר, אבל יש פה תהליך קבלת החלטות ומשרד התחבורה צריך להיות בלוב ולאשר, ולכן אני לא יכול בדיוק כרגע לציין, אבל עוד פעם, יש פה מועמדים, קווים, דיברתי מקודם, קווים בעיקר לשכונות רומם, הסנהדריה, הקריות החרדיות, כאשר השירות לרמות ורמת שלמה התבסס על הרבה מאוד שירות שקיים היום מהשכונות לאזור הזה. ושכונות נוספות שלא ציינתי, אבל אנחנו ננסה להנגיש ככל הניתן להרבה אזורים בעיר. ערן, יהיה מצב שאנחנו כתושבים או כפעילים נהיה שותפים להחלטה הזאת, או שזה יונחת עלינו ונתעדכן רק? אז יש פה הרבה שיקולים מערכתיים, זאת אומרת, זה לא החלטה ספציפית כזאת או אחרת שהוא נתון רק לשכונה או לאזור מסוים. הדברים האלה, קודם כל, אם יש בקשות ספציפיות, אנחנו נשמח לקבל, בסדר? זאת אומרת, ונכניס את זה למכלול השיקולים עכשיו בתהליך קבלת ההחלטות, אז פה עוד פעם אני
אני נשמח לקבל איזשהו פנייה מרוכזת מצד המנהלים בעניין הזה. מעבר לזה אנחנו נחזור לכם ונציג את בעצם מה שמסתמן שיפעל. זה עדיין יהיה פתוח לדיונים כמו שאנחנו עושים בדרך כלל, אנחנו באים מציגים, ככל שעולות בקשות נוספות אנחנו בוחנים אותן ובסוף מנסים להגיע לפתרון המוצלח ביותר. אוקיי. אני קצת פספסתי. אני מבין שבעצם התהליך קורה כרגיל מול המנהלים הקהילתיים ככל הנראה. כן, נכון. יאר, אני רק רוצה שנייה, אני פשוט פספסתי כאן כמה שאלות, ככה צ'אט. יש כאן שאלה לגבי הגבעה הצרפתית. ערן, האם המסוף אמור לשרת גם את הגבעה הצרפתית? כן, כמובן, עוד פעם, אני באמת לא ציינתי את כל היקף השכונות, כי בעצם אנחנו רוצים להנגיש את המסוף הזה לכמה שיותר אזורים בירושלים, במיוחד שיש להם זיקה. אנחנו פתחנו את קו 61 שמחבר את הגבעה הצרפתית, את הר הצופים, לצומת רמות, אז כבר יש קשר, זה קו מאוד מוצלח, ועוד פעם, בהמשך הדרך אנחנו נבחן עוד קווים נוספים, בסדר? אוקיי. האם יהיה מתקן אופניים? יניב, ידוע לך? אני על חניון אופניים עניתי, לא מתוכנן חניון אופניים. אוקיי. האם מי שבא לכיוון רמות יוכל להוריד נוסע מקום קרוב לרכבת הקלה או לאוטובוס עירוני או בין עירוני? אני לא מכירה את ההסדרים עד כדי כך, אני מניחה שכן, אתם מכירים. ערן, אתה מכיר שם את התוכנית תנועה? כן, עוד פעם, הרכבת הקלה זה אירוע של עוד שנים רבות, ושם מתוכנן, כן, זאת אומרת, מתוכנן ממשקים, גם מפרצי הורדה לרכב פרטי, וכמובן הצ'יק טו צ'יק לאוטובוסים, וזה אמור להיות גם מסודר עם שבילי אופניים וכדומה. היעד הזה, עוד פעם, הוא יעד שנגיע אליו בסוף הדרך. עד אז יש פה שלבי עבודות יחסית מורכבים, רק בשביל הבנה, בעצם בשביל לייצר את כל המרחב הזה העתידי, צריך להרחיב את הגשר. כל האירוע הזה פה הוא על גשר בעצם, וצריך להרחיב את הגשר, ובשביל להרחיב את הגשר יש פה תקופה מאוד מורכבת של צמצום המרחב, כדי לייצר פה שטח שיאפשר את העבודות, ולכן השלבים הראשונים הם קשים. אנחנו לא מסתירים את זה, שלבים ראשונים, הדרגי גישה פה יהיו יותר מוגבלים, ואנחנו נעשה את מרב המאמצים כדי לייצר פה כמה שיותר נגישות במסגרת העבודות. סליחה רגע על ההפרעה, ההתכוונות היא ברורה והשאלה היא לא מתייחסת לשלבים, אלא השאלה מתייחסת לתכנון שיהיה בסופו של דבר, והאם אתם לוקחים בחשבון גם את האנשים שרוצים להוריד נוסעים בסמוך לכל מה שיהיה נגיד בצומת, במסוף. עכשיו יש כאן כל מיני שאלות שאין לכם עדיין תשובה ברורה, אבל אני חושבת שהן מבטאות כל מיני צרכים שאנשים זקוקים להם, אז כדאי אחר כך לאסוף את הכל מתוך כל השאלות, ולהביא את זה גם לגורמים המתכננים, כי אני מבינה שיש הרבה דברים שעדיין לא סופיים, זה רק מבט כללי כרגע. קודם כל אנחנו פה בנפש חפצה, וכמובן אנחנו לוקחים את הכל פה ברצינות ורושמים את זה לפנינו. אני חשוב לציין, בשלב הסופי כן, יש פה מפרצי הורדה מסודרים לנוסעים מרכב פרטי, בסדר? זאת אומרת, זה חד משמעי, זה חלק מהתכנון הסופי. מכל הכיוונים? את הפרטים האלה אנחנו נוכל לבדוק ולהציג, זה לא כרגע לפנינו, בסדר? כן, יהיו, ברכבת הקלה ודאי יהיו, חד משמעית. אבל חשוב לציין,
חשוב לציין שהדיון כאן לא עקר, הוא יתועד והוא ילקח לתשומת לב. זה לא דיון כדי לשמוע וללכת. אז זה יתועד וניקח את זה לתשומת לב. אוקיי, לגבי גינת משחקים, כמו שהסברנו, הנושא של הקורות הגנניות מעל המסוף זה לא למטרת שהייה, זה למטרה יותר של אסתטיקה, זה היה חלק מההיתר לבנייה, בשביל שיש שם פחות השפעה מבחינת הנראות של זה, אז זה היה חלק מדרישות הוועדה המחוזית, שבעצם הגג יהיה גג ירוק, קורות כאלה שלהם יש גינון, וככה יש, אז באמת אי אפשר לשהות שם, אבל מבחינה אסתטית זה נותן את האפקט. לא ענינו מספיק על הקווים לקהילות לא חרדיות, אנחנו גם לא ענינו על הקווים לקהילות כן חרדיות, אנחנו אמרנו שעדיין התחולה של הקווים היא לא סופית, אנחנו קיבלנו את ההערה הזאת לגבי הנושא שיש עוד צרכים באזור הזה לא רק ליעדים בעלי גוון חרדי, וההערה הזאת נלקחה לתשומת הלב. האם יהיו תחנות הסעה לחיילים? אז הסעת חיילים בהגדרה לא תחבורה ציבורית, ולכן לא מתוכננות כאלה במקום. זה לא אומר שאם יש קו אוטובוס שחיילים עולים עליו, ויוצא מכאן חיילים לא יוכלו להגיע, כמובן, כן יוכלו להגיע, אבל לא מתוכנן משהו סטייל, מה שרואים בטדי בימי ראשון. מתחם סגור שיש קבלני הסעות שאוספים חיילים ונוסעים איתם לא יודע מה, מצפה רמון. יש כאן שאלה איזה חברות תחבורה ציבורית יהיו, אז יש כאן להפריד בין המסוף לבין החניון. במסוף, כמו שאמר יניב, כתב בצ'אט, כל החברות ייכנסו למסוף לצורך הסעת נוסעים. לגבי החניות, המסוף הזה בעיקר ישרת את חברות אקסטרה וסופרבוס, שהן החברות העירוניות שפועלות במרחב. כרגע אין קו ישיר מרמות לגבעת שאול והר נוף, האם יש מקום להוסיף קו כזה? ערן, אתה רוצה להתייחס? למרות שזה לא נושא הדיון. נכון, התשובה היא כן, ברור שיש צורך בקו כזה, קו כזה תוכנן כחלק ממכרזי ההפעלה החדשים, חברת אקסטרה באשכול צפון ירושלים של חברת אקסטרה, וצפו להיות מיושם בחודשים הקרובים, בהמשך היישומים שלה. כן, אולי שווה אולי כן להגיד איזו מילה נוספת לגבי נושא החניון, שאנחנו המעטנו להתעסק בו במפגש הזה. החניון הזה כן נותן לנו תחנה מאוד מאוד חשובה, גם חניון לילה וגם תחנת קצה, מסוף יותר נכון, מסוף יום, אז בעצם זה מאפשר לנו להפעיל קווים, ברגע שהוא יופעל הוא יאפשר לנו לקדם הפעלה של קווים מסוימים, אז גם מהבחינה הזאת זו בשורה, אפילו שזה דבר שפחות מורגש לנושאים, אבל מבחינתנו זו תשתית מאוד חשובה שמקדמת את ההפעלה של קווים נוספים שצפויים במסגרת המכרזים שבהם זכו חברות התחבורה בירושלים. האם יהיה תחנת רב-קו שם? אז גם יניב ענה, יש שם בהחלט עמדות הטענה, וגם צפויה עמדת על הקו, יש אפשרות גם לעמדה כזאת שתפעל, אבל בכל מקרה יש שם כמובן עמדות דיגיטליות. נא שמרו על קו 57 במתכונתו הנוכחית להר חוצבים, ישנם תלמידים רבים הנעזרים בקו זה. אני לא מכירה תוכנית לשנות, אתה מכיר כזה דבר, ערן? לא, אם כבר יש לנו כוונה כמובן לתגבר את הקו, כי יש בו עמוסים בשעות. אוקיי. המטרה לצמצם רכבים על הכבישים, ולכן קווים למגוון האוכלוסיות נושא חשוב, אנחנו בהחלט חושבים ככה, אין לנו ויכוח על זה. האם יש מקום לבנות גינת משחקים לילדים? אז אני חושבת שכולנו בעד גינות משחקים לילדים, זה לא יכול להיות במסגרת הפרויקט הזה, אבל זה בהחלט דבר שצריך להפנות אותו לעיריית ירושלים. כמו שאמרנו, אנחנו כן מנסים בתוך המסוף לתת איזשהו פתרון של משחקייה קטנה שתאפשר לילדים לשהות לזמני השהייה הצפויים שם, שזה זמני שהייה בינוניים של 10-20 דקות. אוקיי. טוב, האם תהיה הבטחה במסוף? כמו שיניב אמר, כן, זה מסוף סגור, ובמסגרת זה שזה מסוף סגור, כמובן שיהיה מאבטחים שיהיו במסוף, וכל נוסע שייכנס ייבדק. האם יהיה חניון אופניים? כמו שאמרנו, לא. קו ישיר גבעת שאול כבר דיברנו.
הזכרתם, שנייה. כתוב כאן, הזכרתם שממשק הרגלי לתחנות של רמת שלמה לא יהיו מאוד נוחות, לכן מאוד חשוב שכן יהיו קווים שיצאו לשכונה זו. גם כאן אנחנו מקבלים את ההערה, ואנחנו באמת מנסים כאן ליצור איזשהו מרחב עם ממשקים הכי טובים. בשלב הביניים, שזה שלב בניית הקו הכחול באזור, הממשקים לא יהיו מושלמים, וזה חלק מהנסיבות של ניתן על זה את הדעת, אנחנו ניקח את זה בחשבון, זו הערה חשובה. כן. מה קורה לגבי כביש שמחבר את רמת שלמה להר חוצבים? אנחנו לא הגורמים הנכונים, יש קידום של הכביש הזה, אנחנו לא הגורמים הנכונים לשאול אותם, אני לא יודעת בדיוק מה לוחות הזמנים. דיברתי עליו, דיברתי על כביש 22. אתה יודע מה לוחות הזמנים שלו? אני יודע שהתקציב שלו אושר, זה פרויקט של חברת מוריה, והוא צפוי להיכנס לבנייה ממש בתקופה הקרובה. אין לנו בדיוק את לוחות זמנים. כן, אין לנו בדיוק את לוחות זמנים. לחברת מוריה. אוקיי. מי שמגיע באוטובוס, כיצד ילך משם לתחנות הפנים עירוניות, אז גם על זה ענה יניב, יש מגוון דרכים להגיע, בהתחלה זה יהיה בעיקר על הקרקע מעברי חצייה, בשלב המאוחר יותר כשיופעל קו הרכבת הקלה יהיה גם מעבר תת-קרקעי. אוקיי, האם יהיה מעבר רגלי מרמת שלמה למסוף? זה סך הכל מרחק קצר. עוד פעם, כאילו, אנחנו לא מכירים כזה מעבר, אני מניחה שמדובר על הקצה היותר מערבי של השכונה, אנחנו לא מכירים כזה מעבר. יניב או ערן, אתה מכירים כזה מעבר מתוכנן? עוד פעם, תחזרי לשאלה, סליחה. שאלה לגבי מעבר רגלי מרמת שלמה למסוף. לכאורה יש, רמת שלמה חולשת מעל המסוף, אז לכאורה... אני לא מכיר משהו כזה. אנחנו לא מכירים. זה הכל כבישים בין עירוניים. כן. כן, זה יותר מתאים אם אפשר להתערב. תמי זו עדי פרי, היי. היי עדי. היי, סליחה. ערב טוב לכולם, אני מצטערת שאני בלי מצלמה. מדברת עדי, אני מתכננת את הרובע מעיריית ירושלים, פה בעיקר בהאזנה, אבל הנושא הזה עלה ואני רוצה להגיד עליו חצי מילה. הייתה יוזמה בעבר לחיבור כזה באמת רגלי מרמת שלמה לכיוון המסוף. הוא לא קודם בינתיים באופן מעשי, אבל אם יש צורך כזה, אז אני מאוד מאוד מזמינה לפנות למינהל הקהילתי ולנסות לקדם. אז יש איזושהי התכנות מאוד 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 אסטרטגית במקרו, אבל אין משהו קונקרטי. בסדר, זו שאלה לתכנון העיר. יש כן איזושהי גישה שהיא יותר ארוכה, לא ישירות למסוף, דרך נחל צופים. כן, תודה עדי. יש כאן הערה לגבי המעלית, שיכול להיות שזה לא יספק, גם רוכבי אופניים, גם אנשים שצריכים לעלות עם מזוודות ומעליות, מזוודות ועגלות. יניב, הדבר הזה הוא עובדה מוגמרת, נכון? נושא המעלית. כן, כבר יצאו. כבר יצאו. כן. אבל אני חושב שכן, ברור שבשלב הראשון לא ניתן לעשות, אבל אני חושב שכל הסיפור של הסוגיה של האופניים, ברור שהיא צוברת תאוצה, רק חשוב להבין, הפרויקט הזה נולד לפני כמה, 10 שנים בערך או משהו כזה, הוא קשור במובן מסוים בקשר לפרויקט של הכניסה לעיר, כי הוא נהגה אז, וכתחליף לחניונים באזור הכניסה לעיר, ליד בנייני האומה, אבל הסיפור של אופניים, ברור שיש פה דרישה לחניוני אופניים שמקודמים בפרויקטים אחרים. הפרויקט הזה הוא עוד פעם, כאמור, ותיק יותר ולא נכלל במסגרתו, אבל אנחנו נצטרך לתת על זה את הדעת, ואנחנו נעביר את זה טיפול. אם אפשר רק הערה לגבי זה, חנה, פשוט יש עניין שכשיש מעלית אחת, במיוחד כשיש אופניים ויש עגלות ויש מזוודות,
אז מה שקורה, קורה בעצם מה שקורה כרגע נגיד ברכבת ישראל, שהקרון שאמור להיות מונגש למעבר של כיסא גלגלים ומוגבלי תנועה, פשוט נהיה קרון של חניון אופניים. אני חס וחלילה לא באה לשלול אנשים לעלות עם אופניים, אבל חייב שתהיה העדפה ראשונית לאנשים מוגבלי תנועה שלא יכולים פיזית לעלות במדרגות נאות, וחייב לשים על זה את הדעת, בטח אם זה תהיה מעלית אחת מכל המסוף. לא, אין ספק, רק חשוב להגיד שהמקרה של תחנת רכבת נבון הוא קצת שונה, מאחר והרציפים בבונק 80 מטר, ובעצם רוב הנוסעים יש להם איזושהי העדפה למעליות בצוות. לא דיברתי על התחנה עצמה כשדיברתי על רכבת ישראל, דיברתי על זה שיש קרון ברכבת שהוא אמור להיות נגיש לבעלי מוגבלויות, ובפועל בגלל שיש שם מקום פיזית לשים אופניים, אז קושרים את האופניים. עכשיו זה לא שאני אומרת שברור שכשעולים במעלית אז עולים ברגע, אבל אם כל המעלית תהיה עמוסה רק באנשים שעולים באופניים ובמזוודות ועגלות ויהיה רק מעלית אחת, אז זה יהיה בעייתי לאנשים שאין להם את האופציה לבחור בין מדרגות נאות לבין מעלית. המעלית צריכה להיות באופן ראשוני לאנשים שיש להם מוגבלות אפשרות לעלות במדרגות נאות. אנחנו מסכימים, כן, הנקודה ברורה. בשלב של הרכבת יהיה מעבר מתחנת הרכבת עצמה שהיא במרכז הכביש למעבר התת-קרקעי, ואז כנראה חלק גדול מהאנשים שיגיעו בכל מקרה ישתמשו דרך המעלית יגיעו בעצם לקומה של המסוף דרך המעלית שתהיה בתחנה, ולא דרך המדרכה כמו שצפוי היום. זאת אומרת, כמו שאמרנו, המעבר הזה גם ייתן נגישות גם לרוכבי אופניים ולאנשים עם מזוודות. אוקיי, אני רואה שפחות או יותר סיימנו את השאלות בצ'אט. יש כאן שאלות נוספות? כן. תרשו לי שאלת יסוד, מה ההבדל מתחנה מרכזית לבין מסוף? סתם, אני אנסה קצת להיות יסודי, אם אפשר תשובה פשוטה לגבי להבין את ה... כתבנו את זה בצ'אט. מסוף זה מקום... מסוף זה מתקן תחבורתי שמאפשר מעבר באותו אמצעי תחבורה, כלומר מאוטובוס לאוטובוס, או בין אמצעי תחבורה שונים, מאוטובוס לרכבת קלה, אוטובוס לרכבת כבדה וכן הלאה. תחנה מרכזית זה קשור לשאלה של המודל התחבורתי. יש מודלים שונים, מודלים תחבורתיים שונים. במרחב ירושלים, למשל בעבר, הייתה תחנה מרכזית אחת, כל הקווים היו אליה ויצאו ממנה. ועכשיו המודל התחבורתי הוא שונה. אז המונח תחנה מרכזית ומסוף הוא לפעמים סינונימי ולפעמים הוא שונה. בהקשר שלנו יותר נכון להשתמש במונח מסוף, אבל אומרים תחנה מרכזית רק כדי שהציבור יבין, אתם, כולכם, במה מדובר, ונגיד תחנה מרכזית אז תבינו, לא יודע מה, כבר פגשתי כאלה, אני יודע איך זה נראה, זה מסוף עם שיניים, יש שם בית קפה וכיוצא באלה. אני אשמח גם להתייחס, אני רק אקח מה שיניב אמר, מה שהוא אמר זה נכון, חשוב להגיד בעצם ברוב הערים בארץ באמת הייתה תחנה אחת, מסוף בין עירוני אחד, בעיקר לקווים בין עירוניים, ולכן הוא נקרא מרכזית, בסדר? אנחנו בעצם בתהליך שינוי ובמרחב של העיר ירושלים, בשנים הקרובות ייפתחו מספר מסופי נוסעים, בעצם התחנה המרכזית היא במובן מסוים לא תהיה המרכזית, היא תהיה עוד מסוף נוסעים, ייפתח גם מסוף נוסעים בדרום העיר, באזור הארנה, מלחה, שאמור להיות בדיוק תמונת ראי של מסוף הארזים בדרום העיר, וצפוי גם הסדרה של המסוף באזור גבעת התחמושת, ולכן, וציינתי גם מסוף בארתום, ולכן יהיה פה סדרה של מסופים, והפעילות של הקווים הבין-עירוניים, פרברים והממשקים עם שירות עירוני, והרכבת הקלה, יתבצע בכולם. בסדר? רק תרצו לי עוד שתי נקודות, שנייה, אני ממש סליחו שאני זה, שתי נקודות. דבר אחד שעלה פה כל הזמן, וזה באמת קריטי, זה הנושא, אני חוזר על דברים, אבל חשוב להדגיש,
זה הממשק איך להגיע למקום, הן בתחבורה עירונית, הן ברכבים פרטיים, והן במוניות, הן העלאת נוסעים, הן הורדת נוסעים, שלא יצטרכו לעבור כבישים מסוכנים, מעברים צרים, שבאמת שיהיה ממשק נוח, זה לא צריך להיות גב אל גב, אבל שבן אדם יורד במפרץ ויש לו גישה מהירה לתוך המסוף, זה נאמר, אני רק חוזר על זה. עכשיו, נקודה אחרונה, אני מבין שהאוטובוסים שמגיעים מלמעלה מרמות, יצטרכו לפנות שמאלה, ובעצם לחסום את כל הצומת. כבר היום, אפילו האוטובוסים שנכנסים ימינה לתוך המסוף, יש בלגן ענק בצומת, וזאת לפני העבודות. אני לא יכול, אני מנסה להבין אם יש תכנון, איך בכלל הצומת הזאת תתנהל עם מסוף כל כך פעיל, כל כך דומיננטי, בלי מנהרות, הכל יעבור דרך הצומת שמה, יש שם פשוט קטסטרופה. אני שואל אם יש איזשהו תכנון, איך לנהל את כל העסק הזה. אני אתייחס עוד פעם, האזור של הצומת צפוי לעבור פה הרבה שלבי עבודות, והם יהיו שלבים קשים. כל שלב כזה נבחן תנועתית, יש מנהל פרויקט, יש יועצי תנועה, זה עובר סדרה של אישורים מול עיריית ירושלים ומשרד התחבורה, ולכן כן, אם השאלה אם יש תוכניות, יש תוכניות, אבל לצורך זה צריך באמת לצלול לעומק לשלבי העבודות של הרכבת הקלה ושל מה שמתוכנן באזור של הצומת, ולצורך זה צריך את נציגים של חברת מוריה שמנהלי הפרויקט. אני שואל עוד לפני הרכבת, היום הצומת הזאת היא צומת בעייתית מאוד. איך ייכנס לשם עוד אוטובוסים שיחצו את כל הצומת? אני אומר, זה כבר היום צומת קשה מאוד. סליחה שאני מעלה את זה, כן. האוטובוסים הם פועלים בצומת כבר היום, זה לא עוד אוטובוסים, זה אותם אוטובוסים, הסדרי התנועה השתנו, בסדר, אנחנו לא מביאים עוד אוטובוסים, אנחנו מייצרים פה הסדרים שונים שאמורים להיטיב עם התנועה, והזכרתי את הרכבת הקלה, כי הרכבת הקלה, העבודות עליהן ממש מתחילות בעוד מספר שבועות חודשים, תלוי איזה שלב עבודות, וזה משפיע ישירות, זה יקרה עוד לפני פתיחת המסוף. ולכן אני מזכיר את זה, כי הסדרי התנועה האלה הם אלה שהותוו איך האוטובוסים ינועו פה במרחב, בסדר? סליחה, אפשר עוד שאלה? הלו? כן. אתם שומעים אותי? כן, אפשר, כן. אני חוזרת עוד פעם לקו 57 מרמת שלמה. אם יהיה איזשהו שיפור ומה אתם יכולים להגיד על זה? אני לא רוצה שהמפגש הזה יהפוך מפגש שיתעסק בנושאים של תחבורה ציבורית, יש לנו הרבה סוגיות, אבל בגלל ששאלת אנחנו נענה על זה, וזה יהיה השאלה האחרונה שנענה. בגדול אמור להיות... אני רציתי לשאול גם, נתתי לה לדבר קודם, אבל פרקתי באותו זמן. שנייה, אז בגדול, כמו שאמר ערן, צפוי איזשהו, אנחנו מצפים לשפר את זה, אבל כרגע זה לא משהו במיידי. ערן, יש לך משהו אחר להגיד? באופן כללי, כל נושא של פניות בנוגע לקווי תחבורה ציבורית, אתם יכולים לפנות למינהל הקהילתי שם, והכל עובר אלינו, אתם יכולים לפנות גם ישירות אלינו, באתר אינטרנט או בדרכים אחרות, אז אתם יכולים לרשום פה בצ'אט, אנחנו לא נפספס את המידע, אנחנו מתייחסים, ספציפית לגבי קו 57, הוא אמור להיות מתוגבר. בסדר, אנחנו לא פוגעים, הוא מבצע קשרים מאוד חשובים, והוא אמור להיות מתוגבר. כמובן, כשכביש 22 בעתיד, אבל כרגע זה עוד קצת רחוק, אז ייתכן בו עבור שינוי, אבל זה עדיין לא לפנינו. אוקיי. רציתי רק הערה, זה לא בקשר לנושא הזה, אבל רק להזכיר, מכיוון שיש פה מתוכנית אב, להזכיר שתושבי רמות ב' עדיין מאוד ממורמרים, מרגישים ממש שהם קופחו מאוד קשות, לקחו להם קווים מצוינים וביטלו להם כדי לקצר לרמות א', למשל, הורידו את ה-31, אין מענה הולם, דעתי, זה הרבה יותר זמן, זה חוץ מזה 2 אוטובוסים, זה גם מכפיל את הזמן, גם שאין כבר איך להגיע לשוק, וגם אפילו שקודם הייתה חלופה להגיע העירה, ועכשיו זה הכל תלוי ב-72, שזה
זה קו מאוד בעייתי, כל הזמן יש בעיות שם, אז פשוט שלא תשכחו אותנו, מבקשת תחשבו על זה, אנחנו לא רוצים לרדת מהנושא הזה, שתנסו למצוא לנו פתרון. בסדר גמור. פיליס, אני רק אגיד שאנחנו בכל מקרה צפויה לנו לגבי כל נושאי הסוגיות התפעוליות, נקבעה לנו פגישה עם המנהלים של רמות, עם המפעילים, ואנחנו נדון באופן יותר מפורט בנושאים שאת הזכרת כמו הבאות ב-72, ואנחנו ננסה לראות איך אפשר לשפר אותם, עוד בלי קשר לנושאי התכנון. אוקיי, לגבי זיהום אוויר, הסביר יניב שהמסוף הוא בעצם פתוח, מבחינת איפה שאוטובוסים נמצאים, אז יש פחות בעיה של זיהום אוויר. יש כאן שאלה איך מתכוננים למנוע התפתחות של מוקד פשע, אז אני לא יודעת למה בהכרח, יש כאן את הקביעה שבהכרח יש מוקדי פשע ליד תחנות מרכזיות, אבל בכל מקרה, גם אם אני לא מבינה בדיוק את הקשר בין הדברים, בכל מקרה אנחנו מדברים על מתחם מאוד מאוד מאובטח, כמו שכתב יניב, 24 שעות, כך שלא צפוי שם איזושהי פעילות בעייתית. לגבי בית כנסת אמרנו, כן. עלתה איזושהי שאלה לגבי העובדה שהחניון חשמלי לעומת האוטובוסים הבין עירוניים, אז חשוב להעביר, ציינו את זה, אבל אפשר להעביר, החניון החשמלי הוא החניון האחורי יותר, החניון לילה, שמיועד עבור האוטובוסים העירוניים, שהם כ-200 אוטובוסים חשמליים של מפעילים סופרבוס ואקסטרה, שיכנסו לשירות העירוני. הפעילות במסוף היא עבור קווים בין עירוניים, שפועלים באוטובוסים בין עירוניים, שהם לא צפויים להיות מחושמלים, לפחות לא בשנים הקרובות, זה יהיה תהליך הדרגתי, זה עם התקדמות הטכנולוגיה ואורך החיים של הסוללות שמאפשרות זה, אבל בשלב הראשון החשמל נועד להטעין את השירות העירוני, את האוטובוסים העירוניים ולא הבין עירוני, בסדר? אוקיי, טוב, אז נראה לי שפחות או יותר אנחנו ענינו על כל השאלות. כמו שאמרה יהב, יש את ההקלטה של המפגש הזה, שהוא יהיה מופץ באמצעות 15 דקות ובאמצעות המתכננים האורבניים של המנהלים, זוהר ויונתן. אנחנו גם נעשה איזשהו סיכום של המפגש הזה. זהו, יהב, את רוצה לסכם מבחינתך? כן, קודם כל אני אגיד שוב תודה רבה לתמי, ערן ויניב. אני חושבת שזה היה ממש חשוב והועיל לתושבים שהיו כאן גם להקשיב וגם באמת להשמיע את הדעות שלהם ומה שיכול יותר לקחת בחשבון ומה שפחות. וזהו, אנחנו באמת נעביר הקלטה, ואני גם כן סיכמתי גם את הדברים שעלו פה תוך כדי, וגם את הסיכומים שלכם באמת בצ'אט. נסכם ונעביר כמובן למי שירצה, וכמובן גם לתוכנית התחבורה. ואני אחזק את מה שגם נאמר פה לאורך המפגש, שנורא חשוב באופן כללי להשמיע את הקשיים שלכם ואת הקול שלכם מול המנהלים הקהילתיים שממש נמצאים בקשר עם תוכנית התחבורה, ומעבירים את הדברים הרלוונטיים הלאה. וזהו, שוב תודה לכל מי שלקח חלק. אז תודה לכם יהב, תודה לכם יונתן וזוהר שעזרתם לתאם את זה, תודה ליניב ורן וליצחק שהיו איתנו כאן הערב מטעם צוות תוכנית אב, ובשלב הזה אנחנו נאחל לכולם לילה טוב. תודה רבה לכולם, לילה טוב. תודה, לילה טוב. תודה רבה, לילה טוב.